זהו, יוצאים מהדרך. חבר'ה. קדימה. קדימה. אני מרוס. תגיד, רצית, אני מחכה מיד בשיט. שפוית, אתה סוגר לי. אני חוסר לך. אני חוסר לו את המים. אני יכול איתי להסביר לכם יחד עם חברת דקו אדוונצ'ר לטיול ג'יפים בקירגיסטן. אבל זה לא ג'יפ! אנחנו במסע הרפטינג שמסיים את הטיול, מספרים לכם מרכז אסיאתית הכי ירוקה, הכי שקפת מים שיש.
תצטרפו אלינו ונמדוד בדרכי הנוודים של דרך המשית. עדרים שלמים של סוסים, קולינריה איכותית שמבוססת על בשר, שושליק, מנטי, פלור, דגים, מוצרי... מקטינות פה אתה חושב? רואים משהו? איזה שטוח עכשיו. אני יודע לשאול לך.